מוזיקה היא האוויר והאדם, ומוזיקה אין חיים. זה ברור לי לגמרי שהפרויקט הזה הוא שליחות. כל הילדים שווים. אין פה חלום שממישהו יצא זמר אופרה. העניין הוא זה להגיע למקום של לאן אתה יכול לקחת אותם ולוכח ולנצח, כי מי שידע לנצח במוזיקה ידע לנצח את החיים. שמי ישראל כסיף, בן 47, מוזיקאי, מנהל את פרויקט כל המלאכים. מטשטש שקבות, מפחד לחלום. תקופת הצבא הייתי בנחל, הייתי חובש, נחשפתי ונקלעתי לסיטואציות שגרמו לזה ששנים אחר כך התפרצה תגובת הקרב. זה בעיקר בלילות, זה החלומות. ובמקום הזה המוזיקה הייתה שם בשביל לאחות את הפצעים. גיל, רק את, יקלה מנסה. יקלה מנסה. עם חיוך גדול, תסתכלי עליי. נפש של הלום קרב והנפש של ילד עם תסמונת דאון, יש ביניה משהו מאוד מאוד משותף ברגישות שלה, בחשיפות שלה. אז איך הגעתי למלאכי החמלה, לתסמונת דאון? הוזמנתי למפגש של ילדים עם תסמונת דאון, לוקח את הגיטרה, ופתאום אני מרגיש שמחבקים אותי עשרה ילדים עם תסמונת דאון, ושרים איתי, והנשמה שלי יוצאת החוצה באותו רגע, וכאילו אז אני חושב, בא בעצם כל המלאכים. עכשיו אתה מתרכז, נכון? כי אני אוהב אותך, וישראל סומך עליך. מאותו יום, הקשר שלנו נקשר, הדם שלנו נקשר, רוח הנפש. ילדי תסמונת הדאון והנשמה שלי. כל המלאכים, בבקשה! כל המלאכים זה להקה משולבת של ילדים עם תסמונת דאון וילדים מכילים. זה מושג שאני יום אחד נמאס לי כבר להגיד כל פעם. רגילים, זאת אומרת, הם מכילים. הם כולם מלאכים מבחינתי. כל המלאכים יש להם משהו שלנו כבר כחברה נאבד מזמן, וזה החמלה ואיזה אהבה. לא צריך הרבה רק להיות לידם, עד שאתה תרגיש את החמלה הזאת, ואת הבחירה ואת ההודעה על מה שזכית להיות פה. מה הם מלמדים אותי? מלמדים אותי להיות בן אדם, לבחור בחיים באמת. כל פעם שאנחנו נפגשים הוא מעשה אומנות, עוד רגע של יחד. זה מחיה אותי, זה נותן את הטעם, את הסיבה. להתמודד עם מצבים הכי קשים שיש. זה שיעור לחיים, הלהקה הזאת. זה שאני במקום כזה הופך אותי לבן אדם הרבה יותר טוב. גם לדעת לקבל את האחר, את השונה. אני כן איזושהי שגרירה של השילוב, של קבלת השונה והאחר. מה שקורה בתוך הלהקה זה בעצם שבאמת זה הפך להיות שכל הילדים שווים. אין פה הבדלים בין הילדים, לכולם יש תפקיד בתוך הלהקה. זה הכי טבעי להם בעולם, ואת רואה את זה בהפסקות, כשמשחקים דג מלוח, כשמשחקים תופסת, כשמשחקים את הדברים הכי פשוטים. בקטע הזה באמת כולם שווים אחד לשני. השירה שלי והמוזיקה זה החיים שלי, אני ממש אוהבת מוזיקה. שלי מוכנה? אני ממש אוהבת את ישראל כי הוא המפיק של המוזיקלי שלנו, וגם הוא עוזר לי לשיר וגם לרקוד בעצם. הוא ממש נותן את הנשמה שלו, זה הפך להיות מרכז החיים שלו. You with the sun. אני יודע שהיא בידיים טובות, ואני יודע שהיא נהנית. ישראל בשבילי כמו זה מלאך, שפותח את שער השמיים, והמקהלה עושה לי זה טוב בלב, שאני מסתדרת עם כל המלאכים. נגיעה באבא שגרם לי להכיר, וגרם לעוד הרבה אנשים להכיר את העולם הזה. בעיניי זה הכי מרגיש בעולם. But I see your true colors shine. פרס פורץ דרך, עזבי, זה עוד חלום, ייקח לי, קח לי איזה יומיים לעכל את זה. מצמרר לי את הלב, איזה רגשת סיפוק ענקית. כזה דבר. נראה כיש בי לב ענק, ותודה לברייטי שראו אותי, שיבחנו את זה, שזיהו את זה, שבחרו בי. True colors are beautiful.